איזה כיף יהיה בסוף ימי שכל החבר'ה ידברו עליי, יגידו שהייתי על עיניי, על עיניי, מי שפצון, מי שפצנאי, אין אני, אין אני, אין אני, אין אני, אין אני, הוא יגיד דבר אחר, אני פשוט טעוף בלי לדבר, וכזה בשקט בחלל יש לך רשם ובלי עבר. אין אני, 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 יופי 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 יופי, אין אני, אין אני, אין אני, היא לא עובדת. מה זה לא עובדת? עובדת מוכרת.